Happy Daylight Warriors! Zohar בשלח, verse 25. תחזה, כד נפקו ישראל ממצרים, רוחיהון הווה תביר בגוויהו, והבו שמעין אינון תושבחן, ולא יחלין למחדה, ובשעתה דחולהו אוכלוסין ורתיחין נפקו בשכינתה, כולהו ארימו תושבחן ושירין כמי קודשה בריחו, ויתער קודשה בריחו רוחיהון דישראל, והבו שמעין אינון תושבחן, וכאם רוחיהון בגוויהו דלה פרחן. Verse 26. בר נש, קד איהו שביק פולחנה, כדן ידע תבירו דגרמוי, תבירו דרוכה, כך ישראל, קד נפקו ממצרים, כדן טעימו טעמה דמותה, וקודשה בריך הוא עשה לון, דכתיב ואדוני הולך לפניהם יומם וגומר, וכל אורחין הבו סלקין רכין דאסוותה, ועלין לגופיהו ואיציין, וקל תושבחן דהבו שמעין, הבו חדן ונייכין ברוחיהון. Verse 27. ופרעו וכל אינון וכלוסין דילה, הבו אזלה בתריהו, לאוזפה לון, עד דנפקו מארעה דמצרים, וכן כל אינון רברבין די ממנן עליהון, ועל שאר עמין, אוזיפו לה לשכינתה ולישראל כולהו, עד דשארו באתם, בקצה המדבר, הדאו דכתיב, ויהי בשלח פרעו את העם וגומר, כי קרוב הוא, כי קרוב הוא, ההוא אומאה דאומה אבימלך לאבהן, על ההוא טיבו דעבדו פלישתים לאבהן, דכתיב, כחסד אשר עשיתי עמך תעשה עמדי, ועם הארץ אשר גרת בה. Verse 28. ויהי בשלח פרעו את העם, מה כתיב לעילה, ויקום פרעו לילה הוא וכל עבדיו, תחזה נוקמה עילאה דעבד קודשה בריחו במצרים, תלת מותני הבו, חד דעבדו בוחרין במצרים, דקטילו כל אינון דאשכחו, וחד דקטל קודשה בריחו בפלגות ליליה, וחד קד חמה פרעו מותנה בביתה בבנוי ובעבדוי, קם וזריז גרמה, וקטיל אפרחין ושרחין, וכל דאמליכו לה לסרבה בעמה, עד דאורייתא אסהידת עלה, דאיהו קם בליליה ממש, כמה דליליה קטל בוחרין ועבד נוקמין, הכי קם פרעו בארעה דמצרים, וקטל ועבד נוקמין בסרחוי, ואפרחוי ואמרקלוי, ובכל אינון רברבין הדאו דכתיב, ויקום פרעו לילה, דקם לקטלה ולשצאה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.